מחנה קיץ יצאנו לדרך. לבאים מכל הכיוונים עולים על כביש 6 לכיוון צפון. ממשיכים ישר עד למחלף עירון ומיד לאחר מכן שמאלה. נכנסים לשטח וממשיכים ישר עד לשלט כפר שמואל גאים להציג. פונים ימינה, סופרים 3 עצים ולוקחים שמאלה. היזהרו מיואב, ניפגש ברחבה. שוב אותו דבר, נפגשים בפרדס חנה, עומדים פה במסדר וזה ממש סבבה. יש לי ניסיון שאני כאן במכבי, אתם תביאו כל דבר, אני אקפוט על חכי. כפר שמואל, כפר שמואל, כפר שמואל, כפר שמואל, היידה! כפר שמואל, כפר שמואל, כפר שמואל, כפר שמואל, סביר דמאגי קיבלה מכת שמש למרפאה, הגיעה חצי מאולפת, חד העיניים ארנה מיד הגיעה, כל הזמן שואל אותי אם אני מקרפש. כפר שמואל, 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 יואב, תביא לי מים. איפה אתה? אני ליד השער. תביא לי בורקס מדוד. יואב, אב, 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 אב. כפר שמואל, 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 שלוק מהמים של הרב. מחנה קיץ יצאנו לדרך.